מה את יודעת על זה? שום דבר. ועל מה לעזאזל כל הדרמה? ומה עשית עם ג'ינקס? קוראים לה פאודר. וסוף סוף מצאתי אותה עד שאתם הופעתם. זאת אני, ויי. האחת שלקחה אותך להתגלש בזבל ודאגה לשטוף אותך כשהיית מכוסה שמן. אנשים השתנו. עבר המון זמן. כן, שמתי לב. את עובדת עם סילקו? לך תמות. חשבתי שאת מתה! עכשיו את עושה לאיזו שוטרת ציור בעיר? אז עקבת אחרינו. למה לא אמרת משהו? לא ידעתי אם לסמוך עלייך. אז תרים עלינו יד במקום לדבר? מעניין ממי למדתי את זה. היית צריך להשקיע יותר. אתה עדיין מרביץ כמו ילד. ואת לא מגנה על הפנים! אני זוכרת שסירבת להתעמת איתי. מה? התגעגעתי, קטנצ'יק. מתי הורדת אותן? מתי התחלת להתבכיין?